מזמור סמך דלת למנצח מזמור לדוד. שמע אלוהים קולי ושיחי, מפחד אויב תיצור חיי. תסתירני מסוד מרעים, מרגשת פועלי אבן, אשר שננו כחרב לשונם, דרכו חיצם דבר מר, לראות במסתרים תם, פתאום יורוהו ולא ייראו, יחזקו למו דבר רע, יספרו לתמון מוקשים, אמרו מי יראה למו, יחפשו עולות, תאמנו חפש, מחופש וקרב איש ולב עמוק, ויורם אלוהים חץ פתאום, היו מכותם, ויכשילוהו עליהם לשונם, יתנודדו כל רואיבם, ויראו כל אדם, ויגידו פועל אלוהים, ומעשהו ישכילו. ישמח צדיק באדוני וחסה בו, ויתהללו כל ישרי לב.